חזק וברוך לרב הגאון רבי אליהו סוויסה, שהוא היה חברותא במשך שנים רבות עם הגאון הרב מכלוף פחימה. אני הייתי השבוע בבני ברק בעצרת השבעה של כבוד הרב, וסיפרתי שברן האבא זר צדיק לברכה היה מחבב אותו עוד לפני שנים. הוא היה ראש ישיבת אור התורה בבני ברק, אחר כך היה ראש ישיבה אצל הרב פדידה, עמיד תלמידים הרבה, אחר כך גם כן היה לו כולל גדול, וישב על התורה ועל העבודה, ישב ועסק בתורה והתמדה, בשקיעות נוראה, כמו שהזכיר כבוד הרב, שזכותו יעמוד לנו, שיפר על כל עם ישראל, שנזכה רק לבשורות טובות. חזק ברוך לרב הגאון, הרב יצחק לוי, הרב העיר נשר, חבר מועצת הרבנות הראשית לישראל, ועוד יעלה מעלה מעלה. כל דבריו המאלפים, כל מה שהוא דיבר, דברים מצוינים, מחזק את אדם, שמשיך לעמוד על המשמר של הכשרות, כל מה שרוצים לתכנן, על הכותל הרפורמי, על הגיור של רבני ערים, על לפגוע בעניין הנישואים, יש להם תוכניות, השם יפר עצתם, כן מחשבותם, שמע רק דברים בשורות טובות, אמן. שבוע שעבר דיברנו בסוף השיעור, לא כולם שמעו, כי חלק מהמקומות לא ממשיכים אחרי 10. אז אני אחזור בקיצור. חקרנו מי שעבר וזרע בשביעית. אסור לזרוע בשביעית, כולם יודעים. גם כן נטוע עיננות, אסור. מי שעבר ונטע או זרע. האם אפשר לייעץ לו תוך כמה ימים או מיד יזדרז להוציא את הזרעים, להוציא משהו נטע, הוא מתקן את האיסור בכך, הוא עשה איסור, הוא עבר וזרע, עבר ונטע, תקן את האיסור בכך או לא תקן את האיסור בכך. הזכרנו עוד חקירה כיוצא בזה לגבי בורר. כולם יודעים, מי שבורר לאלתר אוכל בתוך סולת מותר, בורר לאחר זמן אוכל מתוך פסולת, אפילו אוכל מתוך פסולת, אסור, חייב חטאת. אדם בירר, הדעת לאכול עוד שעתיים, עוד שעה, שזה אסור. יאכל את זה מיד. האם יתקן את האיסור? כמו שבר בירר, בירר, לא יתקן את האיסור. אסור לקשור קשר של קיימה, שזה עומד שבוע ימים. יש אומרים, אפילו יום אחד, הלכה לא כך. הלכה שבוע ימים. הוא קשר את הקשר, הדעת, שלא להתירו לפחות שבוע ימים, או אפילו חודש. מישהו העיר לו, אתה עובר מלכת כושר, ירוץ ויפתח את הקשר במוצאי שבת. לא בשבת, כושר הוא מתיר. אלא במוצאי שבת יפתח את הקשר, האם יתקן את האיסור או לא יתקן את האיסור. זו חקירה, כמה דוגמאות שאמרתי עכשיו, אם יתקן את האיסור או לא. ידוע שנטיעה לוקח שבועיים עד שזה נקלט. כך כותב הרשש, מסכת שבת בדף ע"ג עמוד א', וזרעים זה לוקח 3 ימים עד שזה נקלט. לכן השח, שפתי כהן, והנודע ביהודה הם סוברים שאסור לנטוע משבועיים לפני השביעית. בתדווה ואילול כבר אסור כבר לנטוע. למה? כי זה אחרי שבועיים זה יקלט בשביעית, לכן אסור. עד לפני שבועיים זה מותר. והגאון החזון איש הוא חולק על זה. הוא מתיר, הוא מתיר לזרוע עד ערב ראש השנה. שלמה זמן נויבך, מעדני שלמה, סליחה, מעדני ארץ, הוא מביא את החזון איש, הוא חולק עליו, הוא אומר, עד 3 ימים לפני ראש השנה. הוא יתיר החזון איש, עד ערב ראש השנה יתיר, אבל הרבה בך חלק עליו. טוב, היסוד הוא שלוקח זמן עד שזה נקלט. בנטיעות של ינות לוקח שבועיים, בזרעים זה לוקח 3 ימים. הוא נטע בשביעית, הוא בא לשיעור תורה, אמרו לו, זה אסור, מה עשית הנטיעה, מה עשית הזריעה? האם הוא יוציא את זה, האם מתקן את האיסור? אותו דבר גם לגבי שבת, אסור לזרוע בשבת. אחד מטל מלאכות, זה מנכת זורע. הוא עבר וזרע בשבת, בא מוצא שבת, וחזר בתשובה, שואל, אם אני יוציא את הזרעים, אני אתקן את האיסור? הנה, סוף סוף, זה לא נקלט, הדברים האלו. זה תנאי, מתי אני עובר על איסור זורע? שזה נקלט. אם זה נטיעה שבועיים, אם זה זריעה 3 ימים, זה לא נקלט, לא עבר 3 ימים. האם מתקן את האיסור או לא? קודם כל צריך לדעת, מלאכת זורע, לכאורה, זה גרמה. יש לנו גמרא מסכת שבת, דף קוף קף עמוד ב'. לא תעשה כל מלאכה. עשייה הוא דה עשירה, הגרמה שריה.
גרמה בשבת, שיש לך צורך, לא צריך פיקוח נפש, לא צריך צורך גדול, יש לך צורך בדבר, גרמה בשבת מותר. לא תעשה כל מלאכה עשייה או די עשירה. תורה אמרה לשון עשייה, גרמה מותר. הריטב"א ורבנו יואל, שמביאו אותו המודרכי, הם סוברים שהכל פנים מדרבנן זה אסור. אבל רבנו תם והראש, ועוד הרבה ראשונים, וגם הרן השחנוך כך פוסק, הם סוברים שגרמה מותר בשבת. כל שיש צורך בדבר, גרמה מותר. הרמה פוסק כמו רבנו יואל, שהביא המודרכי, שרק בדלקה התירו, בסימן שינה מדלית, בדלקה התירו גרמה, שאדם, אם לא נתיר לו גרמה, יבוא לחבות בידיים, דמהו לו על ממונו. אבל שאר המלאכות כולם, גרמה היא אסורה מדרבנן. אנחנו הולכים אחרי הוראות מרן השולחן ערוך, ספרדים. ולנו הספרדים מותר גרמה בשבת, כל שיש צורך בדבר. זה הרבה יותר קל, אשכנזים מחמירים בזה, בגלל רבנו יואל שבמודרכי, בגלל הרמה שפסק עם אותם, מחמירים בזה אשכנזים. עושים כמו הראש, כמו רבנו תם, כמו רוב הראשונים, שגרמה זה מותר בשבת. אם זה מותר, איך אני מחייב טל מלאכות מלאכת זורע? זה גרמה. אני שם את הגעין בקרקע, או שתילים בקרקע, מתי זה נקלט? שבועיים, שלושה ימים. אז אני גרמתי שיהיה מלאכה, שיהיה זריעה ויהיה נטיעה. גרמה מותר בשבת, זה טל מלאכות, כלומר זה חייב חטאת, בשוגג, במזיד, סקילה, זה מלאכה גמורה, איך זה מסתדר? לכאורה זה גרמה. אותו דבר גם לגבי מלאכת מבשל. אדם לוקח גדרה עם תבשיל, לא מבושל, או קצת מבושל, עיקר לא מבושל כל צורכו. לוקח את זה ושם את זה על גז או על הפלטה בשבת. מי מבשל? הגז, האש, הפלטה. הוא שם את זה, הוא רק גרם. בגלל שהניח את הגדרה על הגז או על הפלטה, הוא גרם שזה יתבשל. אז זה גרמה. גרמה צריך להיות מותר. הנה, טל מלאכות. אחד מטל מלאכות זה והרופא. בגמרא, בידיים את עמוד ב' אומרת, מה לי אפייה, מה לי בישול, זה בסמני וזה בפת. לא דבר בישול ואפייה. זה טל מלאכות, זה דאורייתא. דאורייתא, אבל זה גרמה. יש גם רוצים להגיד על זורה ורוח מסייעתו, שגם כן זה כמו גרמה. אבל ההסבר הוא פשוט. כל המלאכות כולם, יש לי עשייה ויש לי גרמה. כשיש לי לא תעשה כל מלאכה, ויש לי גרמה, גרמה מותר. במלאכת זורע, במלאכת מבשל, אין לי עשייה וגרמה. זו צורת המלאכה. איך אני מבשל? מניח גדירה על הגן, מבשל, כי איך אדם מגיע לבשל? איך אדם זורע? יש אפשרות של עשייה בזריעה? זה המלאכה של זריעה. שם את הגעים בקרקע, נקלט שלושה ימים, או שתילים, שבועיים. זה צורת המלאכה. לא את המלאכה, זה לא נקרא גרמה. וזורע ורוח מסייעתו, זה בכלל גדר אחר. זה בכלל לא קשור לגרמה. העיקר המלאכה זה הזורע, הרוח מסייעת אותו. אבל המלאכה היא המעשה של האדם, שזורק את החיטים אחרי שיקע עליהם בקרונס, יש לה קליפות יחד מעובב, זורק את זה באוויר, החיטים יורדים למטה, הקליפות הולכים לצד ברוח, זה נקרא זורע ורוח מסייעתו. אבל המלאכה היא בעשייה, שאני זורע. זה לא קשור לגרמה. היה אחד האחרונים שטעה בזה וכתב שזה כמו גרמה, זה לא נכון. אבל זורע ומבשל, נכון, זה גרמה, והתורה חידשה לי שחייב בגרמה, בגרמה הזו. טוב, עכשיו השאלה היא, אם נגיד שהעיקר של המלאכת הזריעה זה שימת הגרעין בקרקע, אז מה אכפת לי אם זה נקלט, לא נקלט? הגעת צמח שהתקלקל, ירד איזה שיטפונות, שטף את הזה ולא לא נקלט הגרעין. מה, יהיה פטור מזורע בשבת? מלאכת הזריעה הוא עשה. התורה עשרה מלאכת מחשבת. בשעה שהוא לקח את הגעין ושם את זה בקרקע בשבת, הוא חשב לזרוע בשבת. אותו דבר גם בשביעית. מלאכת מחשבת, אתה זה, שם את הגעין בקרקע, זה נקרא המלאכה. אפשר לומר, נכון שהמלאכה היא בנתינת הגעין בקרקע, אבל יש לנו תנאי. התנאי יש לנו שזה ייקלט. אם זה נקלט עוד שלושה ימים, למפרע מתברר שהוא עשה מלאכה, ואז זה יהיה חייב בישוב זורע בשביעית או בשבת. זה תנאי. אם אתה מוציא לפני כן, הנה כן האמת, התנאי לא יתקיים, אז אתה לא עובר על האיסור. דווקא מינה בשאלה שלנו, אם אני מוציא את הגעין במוצאי שבת, או בשביעית, אני מוציא את השתילים, האם אני מתקן את האיסור או לא? הנה מה שעצם הנחת הגעין בקרקע, זו המלאכה בשבת, זו המלאכה בשביעית, מה אכפת, מה אכפת שהוציא אחר כך? את המלאכה הוא עשה, את הזריעה, את הנטיעה הוא עשה. הנה מה שזה תנאי, שזה ייקלט, שזה המטרה,
לא נקלט, הנה חנמי, יהיה פתור. ואז מייעצים לו שיוציא את זה. רוצה שבת, יוציא את זה. יש לנו פתרון לשאלה הזו, בגמרא בשבת, ג' עמוד ב' ד' עמוד א'. באי רבי ביבה רבייה, הדביק פת בתנור, התירו לו בשבת, התירו לו לרדותה, קודם שתבוא לידי קרימת הפנים, די אפייה, או לא התירו לו. הגמרא דיברה בזה, בעמוד, בדלת עמוד א' כתוב, אמר רבי ביבה רבייה, כבר לא באי, אלא כבר פסק את ההלכה, התירו לו לרדותה, קודם שיבוא לידי איסור. לאחרים לא התירו, אין אדם חוטא ולא לא. יש מישהו חבר רואה, הוא חזר בתשובה, אמא שלו עדיין לא חזרה בתשובה, לאט לאט, והיא לקחה איזה סיר, שם את זה על הגז, כדי לבשל. הוא ראה את זה כאב לו. מה זה, השם מבשלת בשבת, אחר כך היא תיכנס לגיהינום. אז מה הוא עושה? רוצה לרות, נוציא את הסיר מעל הגז, מעל הפלטה, נפתור אותה מהחיוך חטאת. יש בעיה פה, אם אני לוקח את הסיר, יש בפנים אוכל לא מבושל. זה בסיס דבר אסור, האוכל הזה זה מוקצה. אז אני מתתן מוקצה בשבת. הוא עובר על איסור קל של מוקצה. כדי שלא יעבור, אמא שלא תעבור על איסור חמור של בישול בשבת. והוא אומרת, לא יתירו לאדם שיעבור אפילו על איסור קל, כדי שחברו לא יעבור על איסור חמור יותר. אם יכול לתתן את זה מן הצד, מוקצה מן הצד מותר. אז זה לחיימי. אבל אם ממש יעבור על מוקצה, זה בכלל מצוי רק בעיסה. אדם לוקח עיסה, שם אותה בתוך תבנית בתנור, ואמא שם את זה בשבת, תוך התנור. הוא עוד פתח, הוא רואה את השם העיסה, עוד מעט זה יקרמו פניה, ויעבור לאיסור באפייה בשבת. אז הוא מרחם על אבא שלו, על אמא שלו, שהם עדיין לא דתיים, ורוצה להוציא את זה מהתנור. אם יוציא את זה, זה מוקצה. העיסה הזו היא לא ראויה לאכילה. מי יכול לאכול עיסה? תנגולים. רבה כמה הגמרא אומרת, אם יש חבל, יש שם קצת עיסה, תנגולים מנקרים בעיסה, והחבל נחתך. הגמרא דנה בדיני נזקים. אבל זה מאכל של תנגולים. זה לא עשו לתנגולים, הוא לוקח עיסה ושם בזה עוגה, עוד בזה לחם. אז אין מוקצה, אם זה היה עשוי בשביל התנגולים, נגיד זה ראוי לתנגולים, זה לא מוקצה. לא, זה בשביל בן אדם עשו את העיסה הזו, כן זה מוקצה. אז איך ייקח את התבנית והוציא את זה מהתנור, עובר על איסור קל. האם יתירו לאחרים, הוא עצמו, המשל עצמו, כן, יתירו לו, תעבור על איסור קל, תוציא את זה מהתנור, תעבור על מוקצה, שלא תעבור על איסור של בישול בשבת. אבל לאחרים, אין אדם חוטא ולא, לא. מה, אני אעשה איסור קל שחברי לא יעבור איסור חמור? לכן, אחרים, אנחנו לא עושים את זה. תוספות במקום, מקשים הגמרא בירובין למדבט. שם כתוב, ניחא לחבר, למעבד איסורה זוטרתה, לעשות מעשר שלא מן המוקף, לא להכשיל אחרים שבאים לגינה שלו, ואוכלים בשבת מה שנפלו, אוכלים דברים שזה לא מעוסרים. הוא עושה מעשר שלא מן המוקף, זה איסור קל. ולכל דבר שלא מעוסר, זה איסור חמור. אז האם יתירו לחבר שיעשה את זה או לא? תעשות מקשים. שם כתוב שניחא לי לחבר לעשות איסור קל, שלא יעבור החברו על איסור חמור יותר. תעשות מחלקים בין אם האיסור בא על ידו, לא בא על ידו. זה בא על ידו, זה חצר שלו. שם יש את הפירות. שם אנשים באים לוקחים דבר לא מעוסר, הוא מכשיל אותם. לכן שיעבור על איסור. שקם האיסור לא בעל ידו, אמא שלו לקחה את עיסה, שמה בתנור, לקחה סיר, שמה את זה על הגז, זה אסור בעל ידו, וזה אנחנו אומרים, אין אדם חוטא ולא לא. אותו דבר דנים הפוסקים, יש מסעדה בשרית, והם כל מביאים, כשר, חלק, הכשר של שיטת הבית יוסף, אני לא אומר בית יוסף, לא שהוא שיש לי, אלא שיטת הבית יוסף, מביאים את הבשר, כל בסדר גמור. אבל בעל המסעדה, המלצרים, רואים אנשים לא דתיים, קודקוד צעה בהשמב, מבקשים מהם, נו נו נו, גלידה חלבית. מביאים את זה בחד פעמי. או היום זה... מה נגיד? אולי הקרח הזה אולי הוא חולה, ולחולה מותר לאכול תוך שעה. זה לא תוך שעה, זה מיד אחרי הסעודה הבשרית, גורמים לאכול את הבשר, אוכלים גלידה חלבית. היו שטענו, אתה לא נותן לי הכשר למסעדה הזו, אני אכלי בשר לבעיות התרופות, או הכשר של מה שדיבר כבוד הרב, הכשרים כאלו אני אעשה. תתן לי הכשר, ככה לכל הפחות, המוצרים שיש כאן זה יהיה בהכשר, שיהיה פה. האם לענות לו? לכאורה אדם,
עושה עוון, הוא נותן הכשר, מכשיר אותם שיאכלו חלב אחרי בשר, כדי שלא יעבור לסור אותו חמור. יש בספר העקדה, זה היה לפני 550 שנה, הוא היה, תמיד אני רגיל להגיד, דור התפר. דור התפר זה תומת הדשן, זה המעריל, זה המעריק, וגם כן הספר העקדה. הוא נחשב כעין ראשון, מאוד מחשבים אותו. הוא הוציא לאור את הספר, ספר היצירה. היו שטעו שחשבו שהוא חיבר את זה. הוא היה מגורשי ספרד. זה לא נכון. אברהם אבינו חיבר ספר היצירה. מה זה ספר היצירה? שמות של מלאכים, שמי שיודע לכוון בהם, יכול לברוא גולם, גולם מפראג. איך ברא אותו אמר הנפראג? זה נכון הסיפור עם גולם מפראג. הרבה פיקפיקו על זה, ואנחנו כתבנו בזה בספרים, שזה נכון הסיפור הזה. איך הוא ברא אותו? הוא עשה צורה של עפר של בן אדם, לקח ספר היצירה, עשה שבע עקפות, וברא. הגמרא אומרת שרבה היה בורא בכל ערב שבת, עגלה טלטה, עגל משולש, שלישי לבטן, עגל לבשר טוב, היה בורא. איך היה עושה את זה? קורא ספר היצירה, משביע את המלאכים, ספר היצירה חיבר אותו אברהם אבינו. רק הרב בעל העקידה טיפל בהוצאה, בהדפסה של ספר העקידה, של ספר היצירה. טעו, כמה חשבו שהוא חיבר ספר היצירה. זה לא נכון. יש גם טוענים שחיבר את זה אדם הראשון, את הספר הזה. גם זה לא נכון. יש בזה עריכות, ערכנו בזה בשולחן המערכת. הספר היצירה חיבר אותו, אברהם אבינו. ואל הבקר רץ אברהם. אחר כך הביא להם גבינה, הביא להם חלב. איך בשר בחלב, מלאכים, אוכלים בשר בחלב, זה אל הבקר אשר עשה, אברהם אבינו עשה את זה, זה ספר היצירה, וזה אין איסור שבשר בחלב, בשר בחלב, אתה משה גידי בחלב אמו, שאימא, חלב אמו, זה, כאן איפה חלב אמו, הוא עשה את הבהמה הזו, לבקר אשר עשה, לכן בזה איסור שבשר בחלב, דבר שבצוות, טוב, זה ספר העקידה, הוא כותב שאלה כזו, אני לא אפרט את השאלה, האם אפשר להתיר איזה איסור מסוים, איסור כאן, שהציבור הרחב נכשלים באיסור חמור מאוד. בואו נתיר את האיסור הקל הזה, שלא יבוא על איסור יותר חמור. ככה נשאל בספר העקידה. ותראו מה שהוא כותב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. העוון, עוון סדום ועמורה. העוון שלהם בעיקר היה, למה כולם, עליהם אש וגופרית, כולם מתו. ודור ההפלגה, קדוש ברוך הוא פיזר אותם, לא מתו, היו כופרים, אבא נעשה מגדל וראשו בשמיים, כפירה בקדוש ברוך הוא, כופרים, פיקורסים, אפילו אחי, קדוש ברוך הוא פיזר אותם, לא הרג אותם, סדום ועמורה באה למשל כופרית וכולם מתו בסדום ועמורה, למה? כי זה בן אדם למקום, זה בן אדם לחברו, בן אדם לחברו, סדום ועמורה מתם לחברו, לכן הם נעשו, וזה גם היה העונש של בני בנימין, פלגש בגבעה, רק נהרגו, למה נהרגו? כי זה בן אדם לחברו, אדם לחברו נענשים בזה, בדור המבול, לא נחתם גזר דינם של דור מבול, אלא על עוון הגזל, היה גזל בידם, לכן, ואים אחת כל היקום, בדור המבול, ודור ההפלגה, זה היה כפירה, לכן, לא שבחוי פיזר אותם פני הארץ, אבל לא הרג אותם. אומר העקדה, העוון של סדום ועמורה, זה היה שהסכימו הם ובתי דיניהם, שלא להחזיק יד עני ואביון. מה אני אבוא אתן כסף לאברכים? שילכו לעבוד. ולא רצו לתת להם להחזיק יד עני ואביון. רק אם זה היה בהסכמת בית הדין, הם הסכימו איתם, לכן נענשו כולם. אומר העקדה, יש הבדל גדול בין חטא שיחיד עושה, הוא חטאו יישא, לבין חטא שבא לידי בית הדין, לידי הרבנים. שהרבנים, מורי ההוראה, אומרים, תעשה איסור קל, שלא יעבור איסור חמור. תראו מה שהוא כותב בסוף, שורה התחתונה שלו, הוא מעריך בזה. הרב הביא את זה ברבי עומר חלק ד' שם הוא כותב מינים אלו וכל מי שלא יקבל זה בדעתו אין לו חלק בבינה בנחלה בתורה האלוקית זאת אומרת מי שלא מבין את הדברים האלו הוא אומר לא, מה אני אקל שלא יעבור עשו אותו חמור אז אני אעבור עשו קל מה יעבור אותו חמור מי שאין עוד הבנה בדבר הזה כנסיים או אני אלך עם מיני היום כבר אין מיני, אבל יש סמלות קצרות, אז הפעם היה נקרא מיני. המן ילך עם חסיים או עם מיני, תגיד, חסיים זה איסור קל, זה אסור, שניהם אסור. ביעבד ידיה כותב, אישה שולכת עם חסיים, יועברת את בחוקותיהם מותלכו. יביאו המחלק וב, הרב חולק עליו, שמצד חוקותיהם מותלכו אין בזה, אבל יש בזה איסור של פריצות, איסור דאורייתא של פריצות, אבל זה קל יותר מאיסור של מיני.
האישה אומרת, אני רוצה, תתיר לי. אני, תגיד לי, מותרים לכם, מותר לך ללחם עם מכנסיים. אסור. אין כוח לאף חכם לבוא ולהתיר איסור קל. זה איסור קל, יותר קל מאשר מיני. לבוא, אם אני לא יתיר את זה, אחר כך יתעבור על איסור יותר חמור. לפני 50 שנה, אולי אפילו יותר, כשמרן היה רב ראשי לתל אביב, לא הבינו את הרב. קם איזה אחד, עיתונאי, שהציג את עצמו כביכול, נעד בית ספר תיכון ממלכתי דתי. ושאל שאלה, כבוד הרב, אני מלמד מורה לתנך. אני מלמד, ושפני יושבות בנות, בגיל 16-17, עם פריצות, יושבות עם מיני. מה נגיד להם? שיבוא עם מכנסיים? אמר לו, הרב, זה אסור, מכנסיים אסור לבנות, ומיני אסור לבנות. אבל לכל הפחות לעניין דברים שבקדושה, מכנסיים אתה יכול להגיד דברים שבקדושה. אבל מה שקל, לגבי סמלה קצרה, אתה לא יכול לומר. היה למחרת כותרת בעיתון ידיעות, אני חושב, היה כותרת, הרב הראשי לתל אביב התיר מכנסיים לנשים. הרב כעס מאוד, אני התרתי מכנסיים לנשים, זה אסור וזה אסור. רק דיברתי לגבי דברים שבקדושה, להגיד, תנך להגיד כנגד זה. לא דיברתי שזה להתיר דבר כזה. הוא שלח מכתב, מכתב ידו, לעורך ידות אחרונות, הוא אפילו לא ענה לו, מי זה הרב ראשי לתל אביב? הוא אפילו לא ענה, אז לא הכירו את הרב, היה רב בגיל 47, 48, הרב היה צעיר, לא הכירו אותו, לא שמו לב אליו, אבל הרב אחר כך הבהיר, בכל מיני אפשרויות, היה אז ירחון הליכות של מועצה דתית בתל אביב, הרב הבהיר את זה, אין להתיר אפילו איסור קל, שלא יבוא, תגיד, אתה תיר לי את זה הרב, אם אתה לא מתיר לי את זה, אני אעשה איסור תחם, אני אלך עם סמלה קצרה. זה אסור וזה אסור. אין סמכות לרבנים לבוא לשחק בתורה שלנו לקרוא פסטלינה. להגיד, נו, זה יותר קל, זה יותר חמור. שניהם אסורים. לגבי דברים שבקדושה, זה כבר דין אחר. אתה אומר, תנך, לפני מכנסיים, מותר להגיד. לפני מצרה, אסור להגיד. זה כבר דין אחר. אז גם פה אצלנו. תתן לי יחשר למסעדה. אני רוצה לפתוח את זה בשבת. לא תיתן לי הכשר, אז אני אכניס שם נבלות וטריפות ובשולי גויים, תיתן לי הכשר. תיתן לך הכשר על המוצרים, על הבשר, מי שקצת אין לו את ההשקפה הנכונה של ספר העקדה, שכמעט כמו ראשון, הוא יכול להגיד, נו, אני אתן לו הכשר. כל הפחות שיכניס לחנות בשר חלק, בשר כשר, עוף כשר, אם לא, יכניסו טריפות, יכניסו, אז אני אעשה פחות שיהיה פחות איסור. אבל אתה מכשיר אותו שהוא פותח את החנות בשבת, ואנשים באים שם כמו חול, עומדים בחנייה ומוצאים, אפילו לא מוצאים כסף. עצם המצב הזה, ויפקו וקו ויר וניש, נגמר לו המים, אף אחד לא רואה אותו, ייקח מים מהברז, ישים תוך המחם, הנה, הוא צריך לתת אוכל. באמצע הלילה, הוא רואה שמחר צריך, תקשרו אליו, צריך לבוא מחר אוטובוס שלם, מטבריה למשל, לבוא לאכול אצלו ארוחת בוקר. אבל צריך להכין עם אוכל, לא הכין. יצא אלה, יבוא, אף אחד לא רואה אותו. זה לא כמו בית מלון שיש משגיח כשם יושן שם. ואז יבוא, יעשים שם בישולים, עשה דברים. בבוקר, בא, יש להם אוכל, אוכל בוקר. בישל בשבת. אם בשבת שבא לעשות לכל את האוכל הזה, הכלים צריכים הכשר. זה בעיה קשה מאוד. לכן אנחנו הרבנות הראשית, יש לנו הנחיות, שלא לתת הכשר לחנות, מסעדה, שפותחת בשבת. בגלל הבעיות האלו, אפילו שהביא גדולות, הרב, תקל עלינו. אם לא יהיה חזיר, יהיה טרפות, שיהיה חזיר, שיהיה טרפות, אנחנו לא בעלים על התורה. זה אסור וזה אסור. זה ספר העקדה, זה יסוד בהשקפה הנכונה. מי שלא יודע את הדברים האלו, אז הוא אומר, לא, אני אקל עליהם, שלא יותר גרוע. היה חנות אחת בגולן, שהחיילים הרבה שם אוכלים שם, החיילים. היה חלק אחד מהחנות אוכלים גבינה בנקניק, חלק השני אוכלים כשר. באו וביקשו הכשר מהרבנות הראשית לישראל. כנסנו במועצת הרבנות הראשית לדון בדבר, לתת להם הכשר, לא לתת להם הכשר. קודם כל הבעלים האלו יש להם נאמנות. מי שמוכר בשר לא נקניק וחלב, אין לו כבר נאמנות, אין לו יראת שמיים. וסיפרתי להם במועצת הרבנות שזו הייתה הבעיה באוניית שלום. פה יש צעירים, לא זוכים, שבתחלת המדינה הייתה האונייה הראשונה שישראל קנתה, זה היה אוניית שלום. שם היה מטבח כשר. יש שם גם פועלים לא דתיים. באו וביקשו שיהיה מטבח אחד חזיר, שקצים מרמסים, מטבח אחד כשר, שתי מטבחים שיהיה במלון, באונייה. הרבנות הראשית לישראל סירבה, בכל תוקף. הגישו עליהם בגץ. והבגץ אמר, חייבים לתת להם הכשר. כן, תתנו להם הכשר. שיהיה חנות אחת כשר, חנות השנייה, טרף.
אז אותם בעלים, זה בעלים של, של העונייה הזו. מי שמכשיר את הרבים לכל טריפות, חזיר וכדומה, אין בו שום נאמנות. אין עד אחד נאמה ביסורים, נאמר על, על מקרה כזה. איזה נאמה ביסורים? ולכן האמנות התנגדה. אז זבנו היה ראשון לציון הרב ניסים, אמר שהבגץ ייתן להם בכשר, אני לא נותן להם בכשר. עמד לך בתוקף, עמד, ברוך השם, שתקו לו, ברוך השם. אם היה היום, אולי היו מדיחים אותו, אני לא יודע. אבל עמד בפרץ, אני לא יכולים לבוא להגיד, אם אני לא נותן להם את זה, אחר כך יעשו דבר אותו גרוע. שאני לא בעלים על התורה, זה אסור וזה אסור. לא אכפת לי מה עושה אותו חמור. זה מה שקובעו התוספות. הגמרא וגם התוספות הסבירו את זה. אין אומרים לאדם חטאו, כדי שיזכה חברו. לכן שם הגמרא מדברת על הוא עצמו. זה שהדביק פת בתנור, הוא עצמו, יכול להוציא אותה? הגמרא אומרת, כן, יכול להוציא אותה. רדיית פת בתנור זה יסוד הרבנן. כל שכן בתנור, האפייה שלנו היום זה מוקצה, זה דרבנן. אם ישאיר את זה שם, יהיה נחה דאורייתא, יהיה אפייה של פת. הוא עצמו, יתירו לו שיעשה איסור קל, שכבר יסתבך, לא חתילה שכך ישים את העיסה בתוך התנור, ועשה. כבר יסתבך, כבר נתן את העיסה בתוך התנור. ישאיר את זה שם, זה יפה, יפה ועשו דאורייתא, אפייה בשבת. לכן, יתירו לו שיעשה איסור קל, שלא יעבור על איסור יותר חמור. לכאורה גם פה אצלנו. לגבי הזרעים האלו. הוא בא וצועק, לפני שלושה ימים, עכשיו זרעתי, יבוא שלושה ימים, זה כבר יהיה זורע. אני רוצה לרוץ עכשיו, אני לא אשכח בלילה, אני רוצה להוציא את זה. הוא עושה אסור, אסור של מוקצה, שמוציא את הזרעים מהקרקע. אפילו אחרי אנחנו אומרים לו, אדם לא יתירו לו איסור קל, שלא אסור חמור, כמו זה איסור של חורש, בגלל שהוא חופר באדמה, ומוציא את הזרעים, זה איסור דאורייתא, זה לא איסור קל. אז הדיון הוא פה רק על מוצאי שבת. היום ראשון, לא על שבת עצמה. יש בזה איכות רבה בפוסקים. אותו דבר גם לגבי בורר. אני חוזר עכשיו לדין בורר. יש לנו בגמרא שבת עין דלת, בסוגיה שכולם מכירים אותה, עמוד אחד. יש לנו עמוד אחד בגמרא, דיני בורר, ותילי תילי הלכות יש על העמוד הזה. אצלנו בכולל, בחזון עובדיה, למדנו את הסוגיה של דיני בורר, כל חודש אלול ועשרת ימי תשובה. עם כל הבית יוסף, כמה אפשר ללמוד? עמוד אחד? כן, יש בזה הרבה פרטי הלכות, הרבה הלכות יש. תראו כמה יש בהלכות יוסף, סימן שהיא נוטט, כמה יש למרן, חצדיק לברכה, וחזון עובדיה, חוד בורר. שם המבואה בסוגיה, אני אומר את זה בקיצור, יש לנו שלושה תנאים שמותר לברור בשבת. קודם כל, אוכל מתוך פסולת. דבר שני, ביד, לא בנפה וקברה, או קונון בית המחוי. דבר שלישי, שיהיה לאלתר. רש"י מסביר, זה נקרא דרך אכילה. אדם לא אוכל, לוקח פסולת ואוכל ביחד, שם בתוך הפה ואחר כך מוציא את הפסולת. אין דבר כזה. אדם מוציא את האוכל והפסולת ואוכל. ככה דרך אכילה. הרשב"א בתשובה מסביר, לאו דרך ברירי. דרך הבוררים להוציא את הפסולת מהאוכל. זה דרך הבוררים, זה דרך המלאכה. כשאני מוציא את האוכל והפסולת, לאו דרך ברירי. יש רוצים לומר שזה מחלוקת. בין רש"י ותוספות לבין הרשב"א. לא מוכרח שזה מחלוקת. תראו הלבוש והגאון רבי זלמן, הם מחברים את שניהם ביחד. שלא דרך ברירה ודרך אכילה ביחד. שניהם ביחד. רצו לעשות דווקא מינה לגבי אם יש הפסולת מרובה והפוך. אוכל מרובה ומעט פסולת. שיותר קל לברור את הפסולת. אולי אם דרך אכילה בכך, אולי זה יהיה, סליחה, דרך ברירה, זה נקרא דרך ברירה. אם זה דרך אכילה, האדם בכל מקרה רגיל לאכול את האכול אוכל מהפסולת. אז זה לא משנה אם זה הרבה או לא הרבה. ואם זה דרך ברירה, אז היא נכנה ויהיה אסור. תוספות, הטור והראשונים חולקים ביניהם. זה עכשיו לא הסוגיה. בכל אופן, ההיתר בבורר, לא שאנחנו מתירים את המלאכה הזו לאלתר. וכי מותר להדליק חשמל לאלתר, מותר לאפות, אני רוצה לאכול את זה לאלתר. לחם פת חמה, יהיה מותר לאפות לאלתר, יהיה מותר להדליק לאלתר. בבורר זה משהו אחר. כשאני עושה לאלתר, אז זה דרך אכילה וכך. אדם רק ככה רגיל לאכול. כמו שלגבי תוחן. בבית יוסף, בסוף סימן, שין כף א', מביא את הרשב"א, שהרשב"א כותב, מותר לחתוך ירק דק דק, לעשות סלט, לא משנה אם הוא עושה את זה בסכין, אם הוא עושה את זה בסלייסר, או בקלף, כל הסכינים האלו, יש סכין של ביצים, חותך ביצים, הוא עושה את הסלט הזה בצורה כזו, אם הוא עושה את זה לאלתר, מותר. אין כאן עובדים דחול. לפי מה שכותב הריבש, אין כאן עובדים דחול. יש בסלייסר, מושך את החוט כמה פעמים, זה ממש עושה את זה, טוחן את זה.
ממש נהיה כמו, כמעט מיץ, קרוב למיץ עגבניות. אנחנו מדברים מה זה, זה לא נקרא סלט. דבר, אני עם סלט, עגבניות, חתוך אותם דק דק. אם הוא עושה את זה לאלתר, מותר. הרבם כותב, מחתך את הירק דק דק כדי לבשלו, חייב בשום תוחן, קודם כל כדי לבשלו. דבר שני הוא כותב, דק דק. דק דק זה חייב בשום תוחן, אסור. אבל הרשב"א כותב, כל זה מדובר לאחר זמן, אני מגיע לסעודה, תוך חצי שעה לסעודה, האישה יודעת שבעלה מגיע בכנסת בעשר וחצי, תקום מוקדם, לא תהיה קסלני, תקום מוקדם, תתחיל לחות הסלט בשעה עשר, עשר וחצי הסלט מוכן, זה מותר, זה נקרא לאלתר. הגאון החזון איש חולק על מרן בית יוסף, חולק על הרשב"א, למה הוא חולק על הרשב"א? וכי הוא סובר שמותר לחלוק על ראשונים? לא. ודאי שלא. בית יוסף כותב מפורש בהקדמה שלו, אין לנו כוח לחלוק על ראשונים. ודאי. הוא טוען, אף אחד מהראשונים לא כתב את החילוק הזה לגבי מלאכת טוחן. בורר זה כתוב, גמרא מפורשת, שבת עין ד', כתוב בראשונים וההלכה נפסק. אם זה לאלתר, לא דרך ברירה, דרך אכילה בכך, ולכן זה מותר. אבל טוחן לא כתוב בראשונים, אף אחד לא מחלק את זה. רק הרשב"א. ובתי יעקב לבדו, הוא לבד אמר את זה, יש להגיד, יש לתלות, שכל הראשונים שלא הביאו את זה חולקים על הרשב"א, כך סבר החזון איש, וכן חלק על הבית יוסף. אבל הפלא, שמרן הבית יוסף, בסוף סימן שין כף א', שהוא מעתיק את הרשב"א, וכותב, וכן סתמו דברי הראשונים, ככה נראה דבריהם, הפוך, הוא הבין בדיוק הפוך מהחזון איש. יש לנו הבנה של החזון איש, יש לנו את ההבנה של מרן הבית יוסף. לפי בני ברק, אסור לחלוק, אין, זה דבריו חמשה מסיני. לפי מרן, כן, עושים כמו בית יוסף. כל הכבוד לחזוני שהיה פר אדור ואדור, אף אחד לא בא לפגוע כי הוא עוזב מכבודו, אבל שם לא בית יוסף. הוא היה יותר גדול מהחזוני, שום ספק, היה גדול הדורות הבית יוסף. 200 רבנים נסמך הבית יוסף. והוא כותב לך את הרשב"א הזה, והוא הבין ברשב"א שזה לא רק הרשב"א, שסברה יחידה, וזה גם ככה סברת כל הראשונים. אפילו ששתקו ולא החלקו את החילוק הזה, כך הבין לבית יוסף. לכן הרב פוסק הלכה של נפסקה שמותר לעשות סלט דק דק, שהוא עושה את זה חצי שעה סמוך לסעודה. או ממש סמוך או מקסימום חצי שעה. מה יהיה הדין? אדם שעבר על האיסור הזה, בא בשעה עשר וחצי לבית, אשתו הכינה סלט, הכל מוכן, הוא יודע שהיא עצלה, עד שהיא קמה, עד שמתפללת, מסכן כל פעם הוא בא, מחכה לה, עד שיגמור להתפלל, ועשה את כל התפילה, בתורה ציבור, תורה של בעלה. ומה התפללת? אשרי יושב ביתך, הללויות, השתבח, עושה גם אחת למתנה, גם עושה. אישה שמברכת ברוך ברוך שאמר, השתבח ויוצר, היא עושה אחת למתנה. אישה צריכה להתפלל, ברכות השחר, ברכות התורה, שמע ישראל בעמידה, זה הכל. היא רוצה גם מוסר, בסדר גמור. תעשייה לפני כן, תקום במוקדם. טוב, היא קמה מאוחר והוא מחכה לה, והסלט מוכן. מה זה? קנתי בתשע, עדים היו עדיין ישנים, הכנתי סלט בשקט, הנה הסלט מוכן. תשע? עכשיו עשר וחצי, זה כבר לא לאלתר. כל הטיעון של לאלתר, זה רק אם זה, רק חצי שעה סמוך. פה זה שעה, יותר מחצי שעה לפני האוכל. יכול לאכול את זה? או לא יכול לאכול את זה? אם הוא לא יאכל את זה, אשתו תיפגע. הלך לחדר אם היה אסור באמת, אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה נגד השם. ששתי מים קרים, מה אפשר לעשות? אם זה אסור. אבל האמת, למה סתם לפגוע בה? לפי ההלכה, זה מותר. חזל הצטרופי סברת הראיה והרבה, הרביה, הם סוברים שכל דין טוחן זה רק בסלק. אתה לא יכול לאכול אותו כמות שהוא. הקופים אוכלים את זה כמות שהם. בני אדם לא אוכלים את זה כמות שהוא. צריך לחתוך את זה, זה דין טוחן. אבל עגבניות, רפון, פלפל, וזה אין דין של תוחן בכלל. הרמב״ם לא סובר כך, חותך את הירק, משמע כל ירק, לא דווקא כוונה עשה, כוונה, איך זה נקרא, סלק הזה, כן? לא דווקא הדבר הזה, אבל חזל הצטרופה. סברת הרעה והרוויה בדעבד, שיהיה מותר לאכול את האוכל הזה. זה הלכה. טוב, למדנו עכשיו מכל המהלך הזה, שתוחן מותר לאלתר. למה מותר לאלתר? כמו אדם שתוחן בשיניים, אוכל לחם. תגיד, זה תוחן. הוא תוחן את הלחם בשיניים, לחם מבש. אין תוחן, זה דרך אכילה בכך. מה, את רואה את נעם מלאכי השרת, נכון רק דייסה? את רואה, מה מותר לאכול? אפילו שאני תוחן את זה בשיניים, מותר. דרך אכילה בכך. כמו בורר דרך אכילה בכך, גם תוחן דרך אכילה בכך. זה הדין שווה. זאת אומרת, היתר של בורר לאלתר,
זה לא בגלל שזה, זה בגלל שזה נקרא מלאכה. לא שיתירו מלאכה לאתר, חשמל יתירו לאתר, כמו שהסברתי, אלא זה דין שדרך אכילה בעיקר. כמו בתוחים, ככה גם כדין בבורר. אז מה הדין? אדם שהלך בבירר לאחר זמן. לא תוחים, אלא בירר, הוא לקח את ה... נגיד, יש לו סלט, ויש שם בצל. והוא לא אוהב בצל. יש לו חברות אחרי האוכל. לא בטלן. יש לו חברות. אם יאכל בצל, יזריח אצלנו מהפה. יברח לו החברות שלו. לכן הוא לא אוכל בצל. אבל אשתו לא יודעת, ועשתה לו בצל בתוך הסלט. או שום, יזריח יצא ממנו. אז הוא לוקח את כל הבצל, כל השום, ומוציא את זה מהסלט. זה איסור בורר. או מה צריך לעשות? לקחת את העגבניות, הפלפל, לפפון, את זה לקחת מהסלט, ומילא הבצל והשום יישארו בצל. זה נקרא אוכל מתוך פסולת. מה שהוא לא רוצה זה פסולת. מה שהוא רוצה זה נקרא אוכל. עוד פעם, יש לו סלט עם בצל. לא רוצה את הבצל, ייקח את העגבניות, ישים את זה בצד. בתנאי שעשה את זה לאלתר. באמצע הסעודה, כל הסעודה, אפילו שעה שלמה זה נקרא לאלתר. לפני הסעודה, סמוך לסעודה, מקסימום חצי שעה. סמוך לסעודה, לא כמו שכותב בהגדתן, אומר עד שעה, זה כולה יתרה. בכל אופן, אם הוא עשה לאלתר, מותר. הוא עשה את זה לאלתר. הוא לקח את כל העגבניות, הוציא אותם, אבל מה, הוא לא חשב לאלתר. הוא עשה את זה בשביל, הם אוכלים בשעה אחד את הסלט, אז הוציא את הבצל עכשיו, הכין את זה לארוחה. מתי? עכשיו 10:30. אתה אוכל באחד, 12, זה עבר יותר מזמן. אומרת לו, אשתו, מה עשית? מה את רוצה? אני לקחתי את האוכל מהפסולת. לקחתי את העגבניות מהבצל, לא הפוך. אז כמו ככה הרב אמר בשיעור, קודם כל העגבניות, רק את הבצל, לא מוצאים את זה. כן, אבל גם הרב אמר צריך שיהיה תנאי לאלתר. אתה עשית את זה עד שעה עשית את זה, זה לא לאלתר. כן? טוב, עכשיו אני אוכל את זה. לוקח את הסלט, עכשיו רוצה לאכול את זה. האם תיקן את האיסור או לא תיקן את האיסור? בשעת המעשה שהוא בירר, הוא חשב את דעתו לאחר זמן, לשעה אחת, 12, אחרי שעה, למעלה משעה. זה לאחר זמן. אם יאכל את זה מיד, תיקן את האיסור, לא תיקן את האיסור. החקר לב, הראשון לציון, רבי יוסף חזן, לפני כמעט 200 שנה, בסימן סמך, שעה בשאלה, דומה לזו בדין כושר ומתיר. הדבר תלוי בדעת האדם. כשאני כושר קשר לשבעה ימים, כך בדעתי, אני עובר על איסור כושר. או כושר, הדעת, קשר של הספנים, של האוניות, הדעת לעולם. העירו לו, מה עשית? זה כושר, מה עשית? אני רוצה מיד לפתוח את הקשר במוצא שבת, שלא יהיה לעולם. שואל החקר לב, האם תקנן את האיסור או לא תקנן את האיסור? כבר דן בזה, הרב קריאת מלך רב, הוא היה אב בדין בירושלים לפני 280 שנה. היה, קראו לו רבי יהודה נבון, בנו של רבי אפרים נבון, בעל המחנה אפרים. זה היה הבן שלו, שחיבר ספר קריאת מלך רב, גאון עולם, על הרמב״ם, ספר על הרמב״ם. הוא גם חוקר את החקירה הזו. לגבי בורר, הוא מדבר על כושר, זה הוסיף החקר לב. הוא מדבר בעיקר על בורר. האם יוכל לאלתר? מה שבירר לאחר זמן, מתקן את האיסור, לא מתקן את האיסור. תראו מה התורה שלנו מתוקה. הוא מביא לזה ראיה. שבת, בדף צדיק עמוד ב', שם כתוב, מי שמוציא משהו לזריעה בכל שיעור, גרעין קטן של גרעינים או של חיטה, מוציא את זה, השיעור שלו של הוצאה, כמה זה? כל שיעור. כשהוא מוציא לאכילה, אז השיעור, הוציא משות הרבים, כמלוא פי החזיר. לא שיש לו חזיר, אסור לגדל חזירים בארץ ישראל. יש לשכן שלו הגוי, יש לו חזירים, הוא מכין להם אוכל. מה השיעור של האוכל, של ההוצאה, כמלוא פי החזיר? עכשיו הוא הוציא את זה בשביל זריעה, אז כלשהו. אמרו לו, זה אסור, מה עשית? עברת לסור הוצאה, שוט הרבים או שוט היחיד? או שוט אמיר הבא מול שוט הרבים. עברת להוצאה, מה עשית? וטוב, אם ככה, אני אציא את זה השם בדעתי, אני אתן לאכילה, ולא לא לזריעה. לך תן את זה אחר שלו הגוי, כך תן את זה לחזיר שהחזיר יוכל. תיקן את האיסור, הרי לחזיר זה שיעור יותר גדול, כמלוא פי החזיר. אבל ההוצאה זה שיעור של גרעין קטן. האם תיקן את האיסור או לא? הגמרא אומרת שנפטר, שזה פטור מהדבר הזה. מה אתה רואה? שתיקן את האיסור. איזה ראיה יפה. ראיתם? סוגיה מסכת שבת, רוצים להביא ראיה לכאן. יש עוד מסכת מנחות בדף סמכדלית. היה מישהו, היה לו חכה גדולה, שם את זה בתוך המים כדי לקחת דגים, רוצה לקחת דגים בשבת. והיה לו מזל,
תינוק אחד נפל תוך הבריכה, והוא הרים אותו בחכה, חכה גדולה כזה, הרים את התינוק. מה הוא עשה? הרים את התינוק יחד עם הדגים. האם תיקן את האיסור? הוא הוריד את החכה כדי לקחת דגים. הוא עשה איסור צד בשבת. צד שני, מה הוא עשה בסוף? הוא צד את הבן אדם, אין צדה באדם. הוא הציל את התינוק הזה, פיקוח הנפש, יציל אותו. תיקן את האיסור או לא? גם מסכת מלכות אומרת, קם עינן כמו רבה שפטור. אפילו שהוא רצה להוציא רק את הדגים, הוא לא חשב בכלל על התינוק, התינוק עדיין לא נפל לתוך הבריכה, רק אחרי שזרק את החכה התינוק נפל, אפילו הכי פטור, למה? סוף סוף, רואים את המעשה שהוא עשה, שזה לא, אין ככה, זה פיפלו בזה, קריאת מלאכיו, דיברו בזה, יש בסימן עיני בספר קול גדול של הראשון לציון, מהרם בן חביב, הוא היה הראשון לציון השני, הראשון היה בן משה, חגיז, איך? גלנטי, סליחה, ממשה גלנטי, כן. ממשה גלנטי הוא היה ראשון לציון הראשון, 380 שנה. אחריו בקודש היה במשה בן חביב. המעניין, במשה בן חביב היה ראשון לציון בגיל 43. סליחה, טעיתי, 35. 35 הוא היה ראשון לציון, והוא נפטר בגיל 42. זאת אומרת, הוא היה 7 שנים ראשון לציון. קודם כל, רואים מכאן, שלא מסתכלים על הגיל, זה כאן לבן, זה כאן שחור, שמן, רזה, לא מסתכלים על זה, מסתכלים על התורה. הנה, מרן החביב, 35 היה, היה גדול הדור. השונים לציון תמיד היו, עד האחרונה, תמיד היו גדולי הדור. מאז שקום המדינה, פעם כן, פעם לא, לא, לא תמיד יוצא להם. אבל עד אז, תמיד הראשונים לציון היו גדולי הדור. מרן משה גלנטי, מרן בן חביב, תראו מה זה, בגיל 35 נבחר לראשון לציון, בגיל 42 נפטר. 7 שנים. יש לו כמה ספרים חשובים, כולם מכירים את הספרים של כפות אמרים, יש לו ספר קול גדול, בסימן עין אי, הוא דבר בעניין של זורע בשבת. הוא כותב דבר מעניין, אם אדם מוציא את הגרעינים במוצאי שבת, אומרת, תיקן את האיסור. הנה שבת ג' עמוד ב', התירו לו לרדותה, קודם שיבוא לידי קרימת פנים, קודם שתיאפה. אתה רואה שיתקנו, מתקן את האיסור, אז גם כאן. מייעצים לו, לך תרוץ, תוציא את הזרעים, תוציא את השתילים, מוצא שבת, הוא חזר בתשובה, תוציא את הכל, לך אתה מתקן את האיסור. זה כותב, מהרם בן חביב. וקדם אותו, אני לא יודע בדיוק פה שאני בדיוק, מי קדם את מי, אבל כבר ראינו את זה כבר, ברשש, בשבת, עין ג' הוא כותב, שאם ניקט את השתילים, או את הגעין, מוצא שבת, תברר למפרע, שזה לא היה זריעה, היה כמעט דמנח בקדה דמה, ולכן תיקן את האיסור. גם הלקט, שוט הלקט, גם כן, בסימן המדבר, גם הוא כותב ככה, שתיקן את האיסור, חלקת יואב, גם כן, כותב, יש לנו 4 גדולי האחרונים שכותבים, שמתקן את האיסור. לעומת זאת, יש לנו דעת רוב האחרונים, מהם מנחת חינוך, אדמו"ר מסוך חודשום, בספר יגלטל, הגאון ההוא שמח, בשו"ת יהודה עלי אסד, לפני 200 שנה, בספר דבר אברהם, שלושה כרכים, בספר אפיק ים, לפני 120 שנה, גדולי האחרונים, כולם כותבים, לא תיקן את האיסור. התורה אסרה מלאכת מחשבת, הוא לקח את הגרעין, שם את זה בקרקע, הדעת להשאיר את זה שם, לקח שתילים, שתן אותם שם, הדעת שישאר שם, לא תיקן את האיסור. ככה הלכה, מי שיסתכל בעקות יוסף יראה, עוד אחרונים הבאתי שם, משמע מכל האחרונים שלא הסכימו עם מה שאמר הרשש ומה שאמר מהרם בן חביב, לא הסכימו איתם. התורה אסרה מלאכת מחשבת, ברגע שהוא שם את הגרעינים בשבת, שם את השתילים בשבת, אפילו אם אחר כך הוציא את זה, לא תיקן את האיסור, ככה הלכה. אבל למעשה, אנחנו מייעצים לו, תוציא את הגרעינים, תוציא את השתילים. כשנבוא למעלה בשמיים אחרי 120, אז זרעת בשבת, אני קים לי כמו קול גדול, קים לי כמו הרשש, לפי דעתם לא עשיתי איסור. ועשים אותו בגיהנום, ואני אסבר כמו הרשש, אני אסבר כמו קול גדול. כל הפחות לפוסקים האלו, יש לו תירוץ בשמיים, שתיקן את האיסור. אבל למעשה, הלכה למעשה, אדם ידיע, אני זורע, אחר כך אני יוציא את זה, לא מתקן את האיסור. זה הסכמת רוב האחרונים, שהזריעה, עצם מעשה הזריעה, זה נקרא. אז לכאורה, רבותיי, גם לגבי שביעית, הסתעפתי הרבה על שבת, אז גם לגבי שביעית, לכאורה, לא תיקן את האיסור. יש אבל לחלק בין שבת לבין שביעית, יש לו כל לפלפל, אפשר לדמות את זה, כל אחד ואחד ילך בדרך ויחשוב, יש לחלק, אין לחלק, למעשה גם בשביעית, מייעצים לו, לך תוציא, אתה נטעת בשביעית, אתה שחוזרת בתשובה, עוד לא עבר שבועיים,
לא אמר שלושה ימים, רוץ מהר ותוציא את זה, כי אולי, אולי תיקם בזה את האיזום. יש שאלה מעניינת, אומרים אלו אנשי המחקר, מי שרוצה שיש חסה, שהכלח שלו יהיה גדול, שיוכל ליל הסדר עם הכלח, אני לא אוכלים את הירוק, חסה ירוק, יש בזה תולעים. הכלח יותר קל לבדוק אותו, שם אותו בתוך קופסה סגורה, חשוך, משך כמה ימים, אז העלים מתייבשים, ואז הכלח גודל. זה מציאות, תנסו תראו כמה ימים שימו את זה בתוך קופסה סגורה חשוכה, וזה יגדל. מה הדין בשביעית? שככה אני רוצה לעשות. זה נקרא זורע בשביעית? זה נקרא מלאכה? אחורה זה גרמה. מה הדין גרמה בשביעית? הגרמה? אדם עושה ספונג'ה. יודעים מה זה? שותים את הרצפה ממים, כן? ספונג'ה. ויוצא המים דרך החור ישר לגינה. זה גרמה. זה לא מעשה בידיים, אני לא לוקח צינור ומשקה את הגינה. אני עושה שפונג'ה וזה יורד לגינה. מותר בשביעית? שבת אני לא מדבר, זו בעיה אחרת, נדבר. אבל על שביעית השאלה שלנו, האם מותר בשביעית לעשות שפונג'ה שזה יורד דרך החור של הגינה ומשקה את הגינה? יש מזגן, אדם תקל לו המזגן, בא בשביעית, מתקין מזגן חדש, והצינור ישר יורד לגינה. ואז המים מטפטפים אשר לגינה, והוא משקה את הגינה. מותר או לא? כותב בספר דרך האמונה של רב חיים קניבסקי, הוא כותב, אסור להתקין מזגן בשנה השביעית. תישאר בחום של בני ברק, תישאר. למה? אתה מתקין מזגן, יש שם צינור של מים. המים יורדים בתוך הקרקע, אתה משקה בשביעית, אסור. יש בספר חוג הארץ, אחד מחכמי זמננו, הוא כותב שדיבר עם רב חיים קניבסקי, הוא חזר בו. טוב שחזר בו. כי אנחנו נראה, לפי כל הפוסקים, זה לא מעשה בידיים, זה קודם כל זה גרמה. הוא כותב לגבי ספונג'ה, אם שם שם אקונומיקה וחומרי ניקוי, זה יורד לגינה, זה שורף את הזרעים. אז זה מותר. אבל אם זה מים לבד, אסור. אז צריכים בשביעית להקפיד, לשים אקונומיקה בתוך המים. אדם שוטף את הרכב שלו, עולה הרבה כסף, השטיפה של הרכב, הוא עורך מסכן, לוקח דלי מים, הוא שופך את זה בעצמו. המים הולכים, זוחלים, מגיעים לגינה שלו. ואז הוא משקה את הגינה בשביעית. איך הדין במקרים האלו? לגבי שטיפה של הרצפות, לגבי שטיפה של הרכב, לגבי המזגן. אלה כל זה דוגמאות של גרמה. נלמד את זה לכאורה מאותו סיפור שסיפרתי לכם, חכמי הטבע שומרים, תוך קופסה סגורה, והכלח נהיה גדול יותר. מה הדין גרמה? גרמה ממש. אין לך בו אלא חידושו. התורה חידשה לי, זורע חייב בשבת, זורע חייב בשביעית. דרך הרגילות של זריעה, אין לך בו לחידושו. אם זה ממש גרמה, וזה התורה לא דיברה הגרמה כזו, אולי אין לך נמי, זה יהיה מותר. פה צריכים להגיע לדבר של גרמה. קודם כל, שביעית הזמן הזה, זה דרבנן. דבר שני, כותב הגאון החתם סופר, כל דין פסיק ראשי שחייב בשבת, זה רק בשבת. מודה רבי שמעון, פסיק ראשי ולא ימות שחייב בשביעית, בשאר האיסורים, זה רק מדרבנן בעלמא. מלא, אני פסיק ראשי, לא עושה מעשה בידיים. פסיק ראשי, זה מנחה דרבנן, וזה תרי דרבנן. אומר המשנה ברורה, גם למי שמחמיר פסיק ראשי דניח עליה בדרבנן, תרי דרבנן הוא יקל בזה. אז אנחנו פה תרי דרבנן, ולכן מותר. דרך אמונה שכתב שאסור לעשות דבר כזה במזגן וכדומה, אולי לא ראה את המשנה ברורה, אני לא יודע. ואיך הוא לא ירד לסברה של החתם סופר? יש ספר, הגורה בעוליך. זה היה אחד מרבני סלוניקי, לפני למעלה 200 שנה. ראית את הספר שלו, שזה מוצר החוכמה. איזה גאונות. יודעים מי הבן אדם? פעם דיברו על הרב, שהרב מביא כל מיני אחרונים. מי אמר מי האחרון הזה? אולי איזה רב שכונה ברוממה? מי אמר שזה היה גדול בתורה? הרב רואה מהספר. הרב קורא, איך אדם פלפל. אני הסתכלתי בזה בימים האחרונים. בספר הגורה בעליך, רואים את הדרך הלימוד שלו, איזה, הוא היה בסלוניקי היה, לפני 200 שנה. יש לו תשובה בגורה בעליך, והוא כותב, שפסיק ראשי בשביעית, זה אפשר להקל בזה. רק בשבת אנחנו מחמירים, כי זה דרבנן היום. דעת אמהרי, תמת הדשן, פסיק ראשי דניח עלי, גם בשבת מותר, כל שכן בשביעית. תגידו, זה ניח עלי. אני שם את המזגן, ואני שם את הצינור בכוונה לגינה, שירד לגינה וישקע את הגינה, ניח עלי. אז מה יש? כותב תמת הדשן, שמותר אפילו לבשבת, כל שכן בשביעית שזה כולה דרבנן. בגלל כי זה גרמה, זה עוד סברה, אין לך בו לחידושו, וגרמה, הנה חנמי, יהיה מותר, גם בשביעית. יש כמה צירופים.
בדרך כלל, זה בגדר פסיק ראשי דלא ניחלה. אדם שמשטף את הרצפה, הוא חושב להשקוט את הגינה, שאת הגינה, המים יורדים דרך הצינור, הוא חושב על זה. שוטף את הרכב שלו. הוא חושב שהמים זוחלים, הולכים לגינה שלו, משקים את הגינה. הוא לא חושב על זה. גם לא אכפת לו מהדבר. זה פסיק ראשי, זה לא אכפת לי. וזה דרבנן. מה דרבנן? קודם כל שביעי דרבנן. דבר שני זה גרמה, זה טרי דרבנן. דבר שלישי זה פסיק ראשי שכולו דרבנן. לפי מה שאומר החתם סופר. כל כך הרבה דרבנן יש פה, וזה לא מעשה בידיים. וגם לא אכפת לו. הרשב"א, בשבת מבית, וגם בכתובות דבר, כותב הרשב"א, פסיק ראשי, זה לא אכפת לי, לא צריך שלא ניחלה, זה לא אכפת לי, בית רבנן מותר בשבת, כל שכן בשביעי, זה רשב"א, זה גם מהר"ן מרוטנבורג, גם הוא כותב את זה, גם בספר בתי כהונה, גם כותב את זה, גם הגאון הרב לטיזון, בשביל ומשיב, גם הגאון רבי יצחק אלחנן, גם כן הגאון בעד דברי מלכיאל, להקת אחרונים, כולם קודם, פסיק ראשי, זה לא אכפת לי, בית רבנן מותר. הגאון החזון איש, בסימן נ"ו, כותב, פסיק ראשי, זה לא אכפת לי, בית רבנן מותר. בסימן נ"ו, פלא, סותר את עצמו, הוא כותב, רק במיעוט ענבי הדס, שזה שבות קל, רק דרבנן כזה יתירו. זה אומר החזון איש, יש לנו סתירה בחזון איש. כל אחד שחשוב איך ליישב את החזון איש, זאת אומרת, סתירה בולטת, סימן נ"ו לסימן נ"ו. טוב, הוא סתירה יש בדבריו. יש לנו הרבה אחרונים אחרים, כמו שהזכרתי לפני כן. יש לנו ראשונים, יש את הרשב"א, יש את המהר"ן מרוטנבורג. קודם מפורש, פסיק ראשי, זה לא אכפת לבית רבנן, זה מותר. והרבה אחרונים הסכימו עם הפסקים האלו. אז בשביעית, כל שכן אפשר להקל. אם זה בשבת אנחנו מתירים, כל שכן אפשר להקל בזה בשביעית. לכן, מסקנה דינינה, מותר להתקין מזגן בשביעית, ולשים שהצינור שירד לגינה, בין אם זה ניחלה, בין אם זה לא ניחלה, בשביעית זה מותר. מותר לעשות שטיפת רצפות, ספונג'ה, שהמים יורדים דרך המים, דרך הצינור, בין אם זה מים לבד, בין אם זה מים עם אקונומיקה, הדין הוא שמותר. מותר לשטוף את הרכב בשנה השביעית, למרות שהמים זוחלים הולכים לגינה, לפרדס, אפילו אחרי זה מותר. כל הדוגמות האלו, כולם זה גרמה, זה פסיק ראשי, או ניחלה, או לא ניחלה, זה כמה דרבנן, לכן הלכה למעשה, זה מותר. טוב עשה דרך אמונה, שפי מה שמעיד על חוג הארץ, שהוא חזר בו. טוב שהוא חזר בו. יש ספר דיני שביעית, ובי בשם הרב אלישיב, אסור לעשות שפונג'ה, אם המים עודים לגינה, זה ככה, בי בשם הרב אלישיב. אני לא מסכימים אותו, זה לא נכון. איך הוא לא ירד לכל החליקים האלו? מה הוא לא ראה תחתם סופר? מה הוא כותב לגבי פסיק ראשי בשאר האיסורים? הוא לא ראה, הגור אבל לך? סתם מה הוא לא ראה, איפה יראה רבי נס אלוניקי? אז הוא לא ראה, אבל תחתם סופר ודאי ראה, אז איך הוא לא מסתמך עליו? הוא לא ראה משנה ברורה, שכותב שמודים כולם את רד רבנן שזה מותר? יש הרבה צדדים להתיר, זה פלא שכותב לכם מה שעשה דרך אמונה שחזר בו, טוב שעשה שחזר בו, הלכה שזה מותר. ברוך הנה לעולם אמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב משה רון דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שמעו את השיעור כאן, במקום הזה, או שמעו את השיעור דרך מאות תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך ערוץ 2000, דרך המלך, בקד העלמה, ויברך את חון, ויזכר את חון, שכולם יהיה בירות את הנאו, נורא מעניין, אחות תמיד בשנים, אמן כן ירצו.